אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן רון בעוד סרטון של סטיל הבריין רוט. אז היום בוא נקנה כזה אפשר. אוקיי, אז כמו שראיתם, לא יודע מה קרה לי, אבל הכל הלך לי כל התמונות, אבל לא משנה, זה יותר כיפי. עכשיו אני יכול כאילו לעשות סרטון שזה מההתחלה שהפעם לא שיחקתי לו. אז אוקיי, בואו ניקח אותו כמו שהיה לי פעם. הוא לא מביא הרבה. בואו ניקח, יש לי רעיון. בואו נשים מסביב Ballerina הבית cappuccina. שלי. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. גלור פרפות יטרילו. בוא ניקח קצת כסף. הם מביאים 750 פה, רואים. היי! בוא ניקח Avocadini אותו. guffo. אבוקדיני גופו. מה? יכול להתרגל בזה. לא, זה טוב. יש, הוא נתקע בזה. אוקיי, אז בואו ניקח קצת כסף, עוד קצת. מלא כסף. אוקיי, אז זה ניקח. הוא לא מביא הרבה. Frigo Camelo. יש לי את פריגו קמלו. אומייגאש. הוא מביא 1.4 אלף. אומייגאש. בוא ניקח עוד כסף. אני חייב לשמור על הבית שלי. יש לי את פריגו קמלו, אתם מאמינים? פעם לא היה לי אותו. עכשיו אני כאילו שיש לי את פריגו קמלו, אז אני מטורף. זה כמו שעכשיו יהיה לי טרללה או טרללה. ריינו טוסטרינו. Rhino Tosterino. Rhino Tosterino. Rhino Tosterino. Chimpanzini bananini. Rhino Tosterino. Rhino Tosterino. Rhino Tosterino. Rhino Tosterino. אוקיי, יש, ואתה רק. אוקיי, בוא ניקח כסף. הפריגו קמלו מביא מלא, הוא מביא 1.4 אלף, למרות שאמרתי את זה כבר. אז בואו ניקח עוד מלא כסף. Nubini Pizzanini. אוקיי. Cappuccino assassino. אוקיי, אז בואו ניקח מלא עוד כסף. אוקיי, אז זה היה הסרטון של היום, מקווה שנהנתם, ביי!